היום אנחנו נכין בצק שמרים, קל, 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 ושתמיד מצליח. מצרכים. אנחנו נצטרך קילו קמח מנופה, לא משנה איזה קמח. רק אם אנחנו לוקחים קמחים מלאים, אז כדאי להוסיף קצת יותר מים. אנחנו ניקח כף וחצי שמרים יבשים, 3 כפות סוכר, בערך 550-560 מל מים פושרים, ושוב זה תלוי בקמח, אנחנו נוסיף אותו בהדרגה ובסוף אנחנו ניגע בבצק ונדע אם יש צורך להוסיף. שליש כוס שמן זית, אפשר גם שמן אחר אבל עדיף שמן זית, וכפית שטוחה של מלח. תהליך ההכנה צד צד. בשלב הראשוני אנחנו נערבב קצת מים, שמרים וסוכר, ונמתין כ10 דקות ככה לראות שהשמרים פעילים. נוסיף את יתר המים ואת כל המצרכים שמופיעים ברשימה. נערבב את הכל באמצעות מיקסר עם לישה או בידיים. רבע שעה ולא פחות, מאוד מאוד חשוב להקפיד על הרבע שעה. כך נראה הבצק שלנו, נשמן מעט את הבצק כדי שלא יתייבש, ונכסה קודם בשקית ניילון, אפשר שקית ניילון נצמד, לא משנה, ומשאירים קצת טיפה מקום לאוורור, מעל זה נכסה במגבת. הבצק שלנו תפח, הכפיל את הנפח, אנחנו נוריד את האוויר ונחכה להתפחה שנייה. מי שאין לו זמן או אין לו סבלנות יכול להסתפק גם בהתפחה אחת. אז עכשיו זה הזמן לצורות. ניצור כל צורה שאנחנו רוצים ונחכה להתפחה נוספת. במקרה הזה עכשיו מספיק גם כמה דקות. את המאפים אנחנו נעביר לתנור בתבנית. נאפה בטמפרטורה בין 180 ל-200 מעלות, תלוי בעובי של המאפה שלנו, ואנחנו נחכה עד שנראה את הצבע, רק חשוב לבדוק גם מלמטה וגם מלמעלה. וואי, איזה ריח. אז זה הזמן לטעום. נסכם את התהליך. נערבב חלק מהמים עם שמרים וסוכר. נוודא שהשמרים פעילים. נוסיף את יתר המצרכים, שמן, קמח, מים ומלח. נלוש במיקסר עם לישה או ידנית, רבע שעה. נטפיח את הבצק, רצוי פעמיים. ניצור צורות שונות לבחירה, ונטפיח לפני שנכניס לתנור, פעם שנייה או שלישית לבחירתכם. נאפה בחום בין 180 ל-200 מעלות, עד שהמאפה שלנו מוכן. בתיאבון, תהנו. אשמח ללייק, ומי שעדיין לא מנוי, מוזמן להצטרף לערוץ, ולקבל מתכונים קלים. ביי, עד המתכון הבא.